המתנה ארוכה, הלילה זה התחיל. כוחותינו נכנסו קרקעית למרחב רפיח. רפיח בידינו! מעבר רפיח בידינו! לאחר ליל קרב שבו חוסלו עשרות מחבלים, כוחותינו השלימו את כיבוש מעבר רפיח. המטרה המרכזית ללילה הראשון הושלמה בהצלחה. אנחנו פוגעים והורגים את מי שרצח את הילדים שלנו. את זה צריך לזכור היטב. ולכן הוריתי אתמול את צה"ל להיכנס אל מרחב רפיח, לתפוס את המעבר ולבצע את משימותיו. במקביל התפנו כוחותינו למשימה השנייה, שליטה במזרח העיר, ימי הושלמה בהצלחה ללא נפגעים. על ציר פילדלפי, תראו איזה יופי, דגל ישראל. מוקדה 162 ובתוכה חטיבת גבעתי בחטיבה 401 שוב מובילות את צבא הגנה לישראל, וכרגע פועלות לבדן במה שמכונה בישראל פעילות מוגבלת. עם הנצח ינצח וכן ינצח ונאמר אמן! אצלנו בישראל מנסים ללחוץ על חמאס ומראים רצינות בעניין הפעילות ברפיח, אך עדיין ישראל אינה פולשת ללב העיר, אלא נותנת לארגון הטרור הרצחני הזדמנות להסכים לעסקה המוגדרת הכי פחות גרועה. אנחנו מוכנים לפשרות על מנת להביא חטופים. אבל אם לא תהיה את האפשרות הזאת, נלך ונעמיק את הפעולה. זה יקרה בכל רחבי הרצועה. בדרומה, במרכזה ובצפונה, אנחנו יודעים שחמאס מבין רק כוח. בשעות הצהריים נמשכו השיגורים לעבר כרם שלום ממרחב רפיח, הוכיחו את נחיצות הפעולה בעיר. חטיבת חמאס עדיין פעילה בה, ויש לפעול להשמדתה בהקדם. אלפי עזתים נוטשים את העיר צפונה לדרישת כוחותינו, עוברים לאזור המואסי, שם הקימו עיר אוהלים נוספת שעתידה לקלוט אותם. בין בקרוב ובין לאחר הפסקת אש, ברור לכל כי ישראל לא תוותר על שליטה ביטחונית מלאה בכל הרצועה. זה תנאי מחייב להמשך חיים בטוחים בדרום ארצנו, אומרים אצלנו, ולא נתפשר על כך.